שלום לכם, שמי דורית והיום אני רוצה לתת לכם מתנה מיוחדת. הכנתי לכם 60 טיפים לחיים בריאים ומאושרים, להורדה חינם. כדי לקבל את המתנה, יש להיכנס לקישור הנמצא בתחתית הסרטון. מהרו, המתנה תהיה זמינה להורדה לזמן מוגבל. הנרשמים לרשימת התפוצה יקבלו ממני מבצעים בלעדיים, תוכן איכותי בנושאי בריאות, אנטי-אייג'ינג, תזונה נכונה וטיפים לחיים מאושרים. ישירות אל המייל שלכם.